חברים וחברות, אנחנו היום מתחילים את הפרסום של פסטיבל מספרי סיפורים ה-28. זה הפסטיבל ה-28, צריך להגיד. זה הפסטיבל הכי כיפי. למה? כי אנחנו בשנה שעברה עשינו את הפסטיבל הזה בלי קהל. השנה אנחנו מחכים לכם. מ-18 בספטמבר, מוצאי שבת, עד ה-28 בספטמבר, 10 ימים, פסטיבל עד מוצאי שמחת תורה. והנה, אתם רואים עכשיו, הבן אדם הזה, בוא, תן לו איזה קלוז אף אחד כזה, הוא עושה כאלה דברים יפים. הנה, 3-4, והופלה. הוא כבר שם את ה... קלק. יפה. טוב, כל הכבוד. צריך למחוא כפיים לאנשים כאלה שעושים את העבודה. תראו מה שקורה פה, תסתכלו. איזה כיף. זה הדבר. הנה, עכשיו, הוא יורד מהסולם, ותיזהר שלא תיפול לי, אחרת זה יהיה בשידור חי. כן? כמה זמן אנחנו עושים את זה? תתן רק את הצד השני, שיהיה ברור שאנחנו פה. 3-4 ו... אתה יודע לעשות חיתוך? עכשיו, זה הצד השני של המקרס. בואו תראו מה שקורה פה. חברים וחברות, הנה זה בא. 28 שנים של פסטיבלים, אלפים של מספרי סיפורים, מאות סיפורים, מה שנקרא של סיפורים, תוכניות טלוויזיה, 2,600 שעות שידור שעשינו, ועוד אלפים של שעות שידור ברדיו, והנה אנחנו עכשיו בשנת 2021, מנצחים את המצב. פסטיבל מספרי סיפורים, ה-28, ערוך ומוכן לכבודכם, מה-18 בספטמבר עד ה-28 בספטמבר, ממוצאי שבת עד מוצאי שמחת תורה. אנחנו כאן, ראו, הוזמנתם.